שלום לכם, אנחנו נלמד היום, נפתור תרגיל על תיבה ריבועית. אז בואו נתחיל. כאן כתבתי לכם זווית בין ישר ומישור. זה הזווית הנוצרת בין המשופע ובין היטלו במישור. היטל משופע על מישור זה ישר המחבר את עקב המשופע במישור עם עקבו של האנך היורד מקצה המשופע. ונשתמש הרבה במשפט פיתגורס שאומר סכום ריבוי הניצבים שווה לריבוע היתר במשולש ישר זווית וגובה התיבה המקצועות הצדדים של פאות התיבה שווים ביניהם ונקראים גם גבהים של התיבה בסיסי התיבה הבסיס העליון והבסיס התחתון שווים ומקבילים במשולש ושוקיים, הגובה, שימו לב, הוא גם תיכון לבסיס וגם חוצה זווית הראש. אם יש לנו פה משולש A, מה אנחנו אומרים? A, B1 ו-D1. זה משולש ושוקיים, ואמרנו שהגובה, זה הגובה, הוא גם תיכון לבסיס, אז הקטע הזה שווה לזה, אם זאת הנקודה M, וגם הוא חוצה את זווית הראש. זאת אומרת, הזווית הזאת שווה לזווית הזאת. חוצה זווית. ובריבוע, כל אחת מזוויותיו שווה ל-90 מעלות, כל צלעותיו שוות ומקבילות זו לזו, אלכסוניו שווים זה לזה. הם גם מאונחים, הם גם חוצי זווית, אבל בזה לא נצטרך להשתמש. אז בתיבה, אני מקריא את השאלה, בתיבה A, B, C, D, A1, B1, C1 ו-D1, הבסיס הוא ריבוע. שימו לב, בסיס ריבוע. אורך, מה זה אומר שהבסיס הוא ריבוע? ש-AD שווה ל-DC. ואנחנו יכולים לכתוב שזה שווה ל-X. אם אני קוראת לזה X, אז גם זה יהיה X. אורך אלכסון של פאה צדדית הוא 15 סנטימטר. זה מסומן לנו כאן, אתם רואים? אלכסון של פאה. אז זה 15 סנטימטר. הזווית בין האלכסונים, A, D1 ו-A, B1, היא זווית בת 48 מעלות. אז A, B1 שווה ל-A, D1. בואו נכתוב את זה. A זה נתון, B1 שווה ל-A, D1. כל אלה נתונים, אני כבר כותבת את זה כאן, ואני יודעת שהזווית, הזווית B1, A, D1, שווה ל-48 מעלות. זה גם נתון. ואורך האלכסון הוא 15 סנטימטר, זאת אומרת A, B1, שווה ל-AD1, אני כבר כתבתי, וזה כל אחד שווה ל-15 סנטימטר. אז את זה לא צריך. אנחנו נמחק אותו, ונחזור לצבע. ומה עוד יש לנו פה? טוב, אז המשולש, אני מציעה עכשיו שתעצרו את ההקלטה, ותחליטו שאתם רוצים לפתור, לנסות בכל אופן לפתור את זה בעצמכם, את השאלה הזאת. ואם חזרתם, אז אתם ברוכים, ואם לא חזרתם, אתם גם ברוכים, סימן שאתם יודעים. משולש, אני כותבת את זה פה, B1, A, D1, הוא 2 שוקיים. נכון? אמרנו ש-A, B1 שווה ל-A, D1, אז זה משולש 2 שוקיים. ואני סרטטתי לכם אותו כאן, אני עכשיו מקיפה אותו, זה המשולש שבו מדובר. ומה אנחנו רוצים? אז אנחנו הורדנו גובה, כן? אנחנו הורדנו גובה מהבסיס, מהקודקוד A אל בסיס המשולש, אל B1, D1. בסדר? זה, תעקבו אחרי המשולש בצד, זה אותו משולש, פשוט שיהיה יותר קל. יותר קל ויותר ברור. אז, מהמשולש הזה נובע, ש-M
d1, אני סימנתי את זה כבר פה, שווה ל-m b1, וזה שווה לחצי b1 d1, נכון? כי הוא גם תיכון. הגובה במשולש שווה שוקיים, שזה המשולש שלנו, b1 d1, b1 a d1, זה המשולש שלנו. הגובה הוא גם תיכון לבסיס וגם חוצה זווית הראש. זה מה שאמרנו. אז אם הזווית M A D 1 שווה לזווית A M B 1, וזה שווה ל-48 מעלות לחלק ל-2, שווה ל-24 מעלות. אז אני יכולה לכתוב פה 24, וגם פה 24 מעלות, כן? בסדר. אז נתון לנו ש-A, D1, שזה שווה ל-15, ונתון לנו גם את זה, שזה שווה ל-15. אז אני, מה אני יכולה לעשות? אני יכולה להגיד כך, סינוס 24 מעלות שווה, הסינוס ניצב מול הזווית, חלקי היתר, וזה שווה ל-M D1 חלקי A D1. עכשיו זה פשוט, בואו נפתור את זה, אני אציב כאן, זה שווה ל-M D1 חלקי 15. עכשיו אם אני אכפיל ב-15 את שני אגפים, אז אני אקבל 15 כפול סינוס 24 מעלות שווה ל-m d1. אם אני אפתור את זה עכשיו, m d1 שווה ל-6.10 סנטימטר. אז m d1 שווה ל-6.10, אבל שאלו אותי את B1D1. אני יודעת ששני MD1 שווה ל-B1D1. זה מה שאמרנו, שהגובה במשולש ושוגיים הוא גם תיכון לבסיס. אז תיכון חוצה את הבסיס לשני קטעים שווים. אז אני אכפיל 2 כפול 6.10 שווה ל-B1D1, ומכאן ש-B1D1 שווה ל-12.2 סנטימטר. כן? ואז התשובה תהיה תשובה לאלף, נכון? שאלו אותנו אורך B1D1. אורך של B1D1 שווה ל-12.2 סנטימטר. זה תשובה א', ועכשיו נעבור הלאה. נעבור דף, ויש לנו את אותה שאלה, אבל ב', חשב את אורך הצלע של בסיס התיבה. אז אני יודעת שבסיס התיבה הוא ריבוע, כי זה מה שנתון לי, שאלכסונו הוא B1, D1. אז אני אכתוב את זה כאן, קודם אני אקח צבע, ואני אכתוב פה B1, C1, D1 ו-A, 1. ואני אומרת, אני אומרת ש-A1, B1, סליחה, A1, D1, טעיתי, A1, D1 שווה ל-A1, B1, וזה שווה ל-X. אז אני קוראת לזה X, לזה X, לזה
x ולזה x. למה? כדי שיהיה יותר קל. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים, לפי משפט פיתגורס, במשולש ישר זווית, סכום ריבועי הניצבים, שווה לריבוע יתר. אז יש לנו פה את היתר, B1, D1, הזווית A1 היא זווית ישרה, כי בריבוע כל הזוויות, כל אחת מזוויות הריבוע ישרות, הן שוות ל-90 מעלות. ומה עוד אני יודעת? אז אני שני x בריבוע, זה x בריבוע פלוס x בריבוע, שווה ל-B1, D1 בריבוע. ואם תשאלו מאיפה הגעתי לזה, אז A1, B1 בריבוע. ועוד, A1, D1 בריבוע. כן, אמרנו סכום ריבועי הניצבים, זה, שווה ל-B1, D1 בריבוע. זה משפט פיתגורס. שני x בריבוע, זה ליתר, זה יותר קל, אז שני x בריבוע שווה ל-12.2 בריבוע. הצבתי את b1 d1 בריבוע, וזה שווה, אם אני מוציאה שורש עכשיו, אז שורש 2 כפול x שווה ל-12.2. הוצאתי שורש, כן? ומכאן, איך אני יוציא את x, איך אני אבודד את x, אני מחלקת את שני אגפי המשוואה בשורש 2, אז x שווה ל-12.2 חלקי שורש 2. ואם אני לא רוצה את שורש 2 למטה, אני יכולה להכפיל גם למעלה שורש 2 וגם למטה כפול שורש 2, וזה יהיה שווה ל-12.2 שורש 2 חלקי 2 שווה 6.1 כפול שורש 2. אז x יהיה שווה ל-8.628 סנטימטר. התשובה שלי תהיה, תשובה לבית תהיה, אורך צלע בסיס התיבה שווה ל-8.628 סנטימטר. וזהו. נכון קל? זה סוף השיעור, אנחנו משתמשים הרבה בסינוס וקוסינוס, טריגונומטריה וגם במשפט פיתגורס, ולהתראות בשיעור הבא.